שלום וברכה מוריי ורבותיי, ז' באדר ב' תשע"ט, היום יום פטירתו ויום לידתו של משה רבנו עליו השלום. היום יום חמישי, היום של שלום הבית שלנו. מה יש לנו ללמוד ממשה רבנו? שימו לב טוב מוריי ורבותיי, מרים דיברה לשון הרע על משה באוזני אהרון אחיה. היא אמרה לו, איך משה מתנהג בצורה כזו לרעייתו ציפורה, ובכדי לדבר עם האלוקים הוא פורש ממנה, בקושי נפגש איתה, היא לא רואה אותו באוהל. איזו התנהגות זאת? השם מאוד כעס על מרים. הוא אמר, מדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? מה זאת אומרת? האם באמת ציפורה סבלה? האם באמת מרים הייתה הגיסה הרחימאית שכל כך דאגה לגיסתה הסובלת וניסתה לסייע בעדה? והאם כן, ייתכן לומר שהאלוקים יגבה את משה רבנו כאשר הוא מתעלל כביכול באשתו? התשובה היא חד משמעית. לא הייתה מאושרת בעם ישראל כמו ציפורה, אשתו של משה רבנו. למה? כי משה כל הזמן היה מנחיל לאשתו ומסביר לה עד כמה אין כמוה בעולם, ועד כמה כל הקשר והקרבה שלו לבורא העולם נובע בזכותה, ועד כמה היא האישה מספר אחת בעם ישראל שזכתה ובחרה את בעלה למלך עם ישראל. במילים אחרות, לא משנה כמה זמן אתה נמצא באמת בבית, לא משנה כמה זמן אתה מעניק רשמית לאשתך, משנה באיזו איכות אתה עושה זאת. כי ייתכן שיהיה מישהו אחר בעם ישראל, שיהיה עם אשתו 24 שעות ביממה, אבל אשתו רק תסבול ממנו. בעוד אותו אחד שיודע להגיע לבית במקרה הצורך, ורק לאחר אישור מאדם גדול, או מבורא עולם כמו משה רבנו, יכול להעניק לה את מלוא החום והאהבה, גם בפעם בשבוע, ואפילו בפעם בחודש. כי לא העיקר הכמות, העיקר האיכות. זה אחד מיסודות שלום הבית, המובילים לאהבה ואחווה, שלום ורעות. ברוכים תהיו.